את היממה המדממת הזו בחברה הערבית שגבתה 5 קורבנות רצח, גם בכירים בעולם הפשע מתקשים להקל. ניסיון ההתנגשות הזה שבו אלמונים פורצים לתוך מספרה באקסל ויורים מטווח אפס על גבר לעיני בנו, טלטל מדינה שלמה. זו הייתה יריית הפתיחה. רכב אחד הפריע לו, ירו על הרכב שהפריע. בתוך הרכב היה ילד בן 3.5 באבא שלו, בנס נוצר. אתה יודע, סנטי אחד מעל הראש שלו הכדור היה הולך הילד. היום עוד פעם, לא יודע, עד עכשיו אני עוד לא בדק בדיוק מה קרה. יש שני נרצחו, שניים במקום אחד בכניסה לשפרעם. האירוע המחריד הזה היה רק אחד בשרשרת של מקרי רצח במגזר הערבי שהזכירה שוב לכולנו עד כמה הפשיעה ברחובות משתוללת. בכפר קנה וברעת נרצחו שניים, חסן אבו לטיף בן 17 ואשרף אבו נאסר, המזוהה עם ארגון הפשע של משפחת חרירי, אותו הארגון שהיה מעורב בין היתר בטבח בכפר יפיע בו נרצחו 5. זה חג של סולחה, חג של סליחות, חג של סבלנות כלפי השני. עבר עלינו לילה לא קלה. נרצחו מספר לא קטן של אנשים ביום הזה. אני קורא להם כן מחבלים, כי האנשים האלו רוצחים כל השנה, לא רק ביום החג הזה. אירועי הירי והפשע לא הפסיקו לזרום, כשבכל מספר דקות מדווחים על עוד מקרי אלימות ועוד רצח בסג'ור, בכפר קרה, בטירה, בטייבה, בקלנסואה, ברעת, אירועים שמסתיימים ברצח ובלא מעט פצועים שמובלים לבתי החולים. באבו סנאן התפתחה קטטה אלימה שכללה ניסיון דריסה, ובשעות הצהריים אחרי רצח לילי עוד ניסיון חיסול נוסף נרשם בשפרעם. הפעם אלו היו אב ובנו, ככל הנראה מדובר על נקמת דם על האירוע בלילה. זה מצב לא טוב, מצב, אני אומר לך, אנשים ממש מפחדים, התחילו לפחד. אם הילד יוצא מהבית, האבא לא ישן עד שהילד יגיע עוד פעם בחזרה. הפשיעה ממשיכה להשתולל ללא מעצורים. בניו של ראש מועצת טובא זנגריה עוברים ניסיון התנגשות ברכבם על ידי רעולי פנים, גם זה קורה הלילה. הלילה כאן, לילדים שלי. רעול פנים פשוט ירה לעברם, צרור יריות. בנס נגמר רק בנזק לרכוש, לא נגרם נזק בגוף. מה זה, הייתם באוטו? הילדים היו באוטו, כן, שעה 2:20 בבוקר. בני כמה הם? 17-19. אז מה, עכשיו הופכים את הילדים שלך ליד חיסול? כנראה שכן, זה מה שמצביע. בחברה הערבית מפנים אצבע מאשימה על חוסר העונים של המשטרה למגר את האלימות. אתה רוצה להגיד לי, המדינה לא יודעת בדיוק מי אלו שיורים? יודעים, תאמין לי, יודעים. צריך לעשות, זה בושה למדינה, אדוני, זה בושה. אני אזרח מדינת ישראל, רוצה לחיות כאן. אני רוצה עתיד לילדים שלי. משטרת ישראל ממקדת את הפעילות שלה במאבק בפשיעה והאלימות בחברה הערבית כנגד מחוללי הפשיעה בסכסוכים המדממים. מספר מטורף של 104 נרצחים במגזר הערבי, כולם על רקע פלילי, וזה בקצת יותר מחצי שנה. כך נראה אובדן משילות.